שנה למקום הזה. ערב טוב לך משה להב, הטיש הגדול, הערב טיש בשלושה, אני גאה ושמח להיות כאן איתכם. חיי נפשי, גבירותיי ורבותיי, אני קיבלתי הביתה ברושור פרסומי של היישוב הנחמד תלמון. יש כאן מישהו תלמון? אחלה מקום, באמת. יפה מאוד, איכותי מאוד, אבל למטה כתובה שורה שאומרת כך: 20 דקות מירושלים, 20 דקות מתל אביב. זאת אומרת, שהדרך הטובה ביותר להגיע מירושלים לתל אביב ב-40 דקות, זה לנסוע דרך תלמון. כתוב, זאת מתמטיקה, מה אתם רוצים? בשם של הכפר נופש ממול המתחרב. שמעת דבר כזה, הכי כאן עמוק. שם יש מנהל, קוראים לו הכי כאן קינה. רק בישראל, גבירותיי ורבותיי, שני אנשים שיש להם את אותו השם בדיוק, אותו השם בדיוק, אבל לאשכנזי קוראים קובי, ולפרן קוראים ג'קי. פרנצאווי מפולין, מיץ פטר בטעם תפוזים, שיש מנרוסטה, קרש מפלסטי, צמר פלדה מניילון, מה? צינור גומי מאלומיניום, פיליפיני מרומניה. ובדיוק כשנדמה היה לי שהרשימה נחתמה, הקימו חנות צעצועים חדשה במחנה יהודה, עברתי ויצא אליי האיש ושאל אותי למה לא תקנה לילד דובי בצורת הנבל. דובי בצורת הנבל. והוא עלה למרכבה, הגיעו לשלושים, אמר, ובוא מלא בסדר ושמה נדבר, ובוא תפינה בלב עם הוליכות של אהבה, ובוא ירודים, נדבר בגאווה, וכל הכבוד. אתה רוצה להראות לו את מכמני עיר, הבירה, סלע קיומנו. נכנסים לעיר, איך נראית הכניסה לעיר? בכניסה מיד, קילומטר עוד לפני ההתחלה, בית הקברות, הר המנוחות. עוד 500 מטר אתה מתקדם, בית חולים לחולי נפש, עזרת נשים. עוד לא נכנסת לעיר, כן? עוד חצי קילומטר, בית היתומים דיסקין. התקדמת עוד 400 מטר. בית חינוך עברי, ורק אז מגיע גשר המיותר. אני רוצה לספר משהו ממני. אני רוצה לדבר על התושייה של אימא שלי. ירושלמי? מה? ירושלמי? כן, אני ירושלמי. אוקיי, התחלת טובה. איזה דור? אז תגידי, לא, כי אם אתה דור שביעי בעפולה, את מי זה מעניין? אבל דור חמישי בירושלים? אני גם תראו למד אשכול, זה חובות מסודרים. לא משנה, משה ברציעי. הרחוב ההוא היה הבית הראשון, הייתה גרה למעלה, קומה שנייה, רגע, אלמנה. שקומת עין. שקומת עין בדיוק. איבדה את בעלה וגם את הבן שלה. אם קראו לה... ונשאר בן אחד, איך קראו לה? אם קראו לה לילי, זה... הכיסאות האלה לא לטובתם. הוא מתאבל ברצונו. אני התכוונתי לפנות אליך. תראה. מה זה? אם שאני מסתבה איתה... תושייה. תושייה. לא אומרת כלום. קולטת תביעת המצב, תופס אותי ביד, יורדת למטה, עוצרת מונית. לא אמין. וואלה ככה. ירושלמי לא ייקח מונית, לא אני. ילד מזרחי בא לעולם. הביטו בו, כל מה שעתיד להיות פה בגיל 45, כבר שמה, כולל ההכנה לחיבור בגבות. ספרדים
כמו ברגשי נחיתות איומים על הבמה הזאת. יושבים לידי שני נחלאויים, בעלי שם. רק ג'ובניק אמיתי מבטא את המילה נחלאוי, כאילו מדובר, נכון, בלוחם עשוי אשת גרנית. נו, מה אתה רוצה? יש לי שם נחיתות איש הגה משנה. עם כל הכבוד. איזה מחזור, משה? אני פ"א, איזה מחזור? ילד אתה. כן, מה אתה? אני עין זין. מה אתם שירים בנחל? את אותם שירים שאתם שרתם בנחל. אתה יכול להתקיל אותי מה שאתה רוצה, שירי נחל? זה אתה זוכר? את זובר בנחל, זובר בנחל, ובול ידו